לנו פה, אנחנו רואים את הסרבר שלנו, מסתכל ורואה את כל הטלפונים שמונחים פה למטה. נגיד לו לסנכרן אותם, ועכשיו מנסה ללמוד איפה כל אחד מהטלפונים פיזית נמצא. שני הדבקים. שנייה, תכף נסכם אותם. הוא לוקח את זה כמה שניות. זיהינו את כל המסכים ועכשיו נפעיל סרט וידאו על כולם ביחד. נפעיל סרט וידאו על כולם ביחד. סרט וידאו שלנו עובד במסך גדול. הנה. וזה הפרויקט גיקון שלנו. יפה מאוד. ראית גם את גיקון על כל המסך או רק בנפרד? הסרט הזה. זה במרכז. אני מבסוט לגמרי. לא, לא משנה, זיהוי פאטרן לא עושה קליברציה טוב, אז הורדתי את הברייטנס של הטלפון. אני לא עומד, אני יושב. סרט אחד גדול. רואים פה את כל הפרויקטים של גיקון חוץ מהפרויקט שלנו בסרט הזה. לצורך העניין הם גם יפלו להיות סתם זורקים. לגמרי, יותר מזה, אחד מהם, אתה רואה שיש פה שוליים? כן. אז אנחנו כבר שמנו פלאפון ככה. אחד על השני. פתחת אותם? פתחת אותם? בטוח. עכשיו אנחנו נעשות את המעלה שלנו. נעבה לכם עוד טאבלט? כן? האמת כן. אנדרואיד? מעולה. כמה שיותר. אנחנו צריכים עד 10. שלום, שלום, הנה זה אנחנו. רואים אותי. אבל לא רואים את הפרצוף שלי. רואים אותך חתוך. כן, אני בדיוק נפלתי על החיבורים, אין לי מזל. אתה יודע, לא רואים אותי בגיקון. זה אופן עושה שלום. תעבוד פה עם הפלסטיק.